קודם כל אני רוצה להבהיר שלמרות שאני עם הרבה קובעים בעבודה שלי, אני כאן רק בטעם עצמי, אני לא מייצגת אף אחד אחר, שלא יבואו אחר כך בטענות שאני מייצגת את זה ולייצג את זה. בסדר, זה מאוד חשוב לי. ובאמת תודה על ההזדמנות, זה באמת מאוד מכובד ככה להיות כאן מול קהל כזה רחב. ושיש לי הזדמנות לשתף אתכם בשנתיים וחצי של מחקר ועשייה וייאוש גם סביב כל הנושא של החיסון נגד HPV. HPV זה כן הווירוס הפפילומה, אבל אני אקרא לזה עכשיו HPV. ואני רוצה לדבר על העקרונות ועל הבעיות של איך אנחנו מקבלים, גם כרופאים וגם כציבור, את ההחלטה האם כן לקבל את החיסון הזה או לא, ואני חושב שאפשר גם להשליך את זה לחיסונים אחרים. אני רוצה להציע גם שאני לא נגד חיסונים. לפני, בקיץ שעבר, אני דרכתי על מסמר מאוד חלוד, מלוכלך, ובדקתי וראיתי שזה יותר מחמש שנים מאז שקיבלתי את הטטנוס, והלכתי כמו טטנוס למרפאה וקיבלתי. סבא שלי, בגיל 28, לפני המון שנים, בשוויץ, נפל מאופניים כי איזה כלב הלך לאב, ואחרי ארבעה ימים הוא מת מטטנוס. וכל החיים כמובן של אימא שלי השתנתה ברגע זה. ולכן אנחנו צריכים לזכור שיש בהחלט מקום בחיסונים, אבל אי אפשר מזה לקפוץ למין הצהרה גורפת שכל חיסון מצוין ואין שום בעיה עם חיסונים. וזה לא ההמצאה שלי, זה מה שה-CDC, ה-Center for Disease Control בארצות הברית, אומר. שאין דבר כזה חיסון לגמרי בטוח, יש תמיד אנשים שיפגעו מהחיסון. אותו דבר עם תרופה. אין תרופה ש-100% בטוחה, ותמיד יש את האחוז היותר גדול, יותר קטן של אנשים שיפגעו. לכן, זה מאוד מפריע לי, כמישהי שעכשיו פרסונה נון גרטה במשרד הבריאות, שלמשל, אנחנו יודעים שיש אנטיביוטיקה מסוימת שפוגעת בליג האכילס, כן? מישהו מאוד פיקח, כן? באמת ראה שבמיוחד לאנשים, לילדים מתחת לגיל 18, האנטיביוטיקה הזאת עלולה לפגוע, לגרום לקרע של ליג האכילס. עכשיו, זה נדיר, זה לא נפוץ, אבל זה קורה וזה מוכר. עכשיו, כשהרופא הזה בא ואומר, אני חושב שיש בעיה עם האנטיביוטיקה, שזה עלול לגרום לקרע הזה, אז הם לא מתחילים לצעוק עליו, מה אתה נגד האנטיביוטיקה? אוקיי, לא, הוא אומר, הוא מציין שיש איזו בעיה מסוימת עם האנטיביוטיקה הזאת, שדרך אגב עדיין נשארת על מדף כי היא אנטיביוטיקה מאוד טובה. אז למה מדביקים עלינו הרופאים שמעלים אפשרויות של בעיות עם חיסונים כמה שנקרא anti-vaxxers? כן, אפילו יש לנו שם, זה anti-vaxxers, זה שם לא יפה. אז אני חושבת שהעיקרון של להבין שאנחנו צריכים להסתכל על תרופות ועל חיסונים כדברים שעשויים לעזור למטופלים שלנו, אבל גם יש אחוז שיכולים לעבור נזק. אני גם אומרת שתמיד כל חיסון, אנחנו צריכים לחשוב על סיכון מול תועלת. זה כמו CT. אני יודעת שאם אני שולחת ילד ל-CT, אז זה כולל הרבה קרינה. ויש גם אפילו חומר ניגוד, לפעמים אפשר למות מחומר ניגוד. האם זה אומר שאני לא אשלח אף אחד ל-CT? לא, כמובן, כי יש מחלה שאם אני לא מבחנת נכון, אז הוא עלול להיפגע. האם זה אומר שאני אעשה CT על ימין ועל שמאל? גם לא, אלא כן אני עוסקת במה שקרה רפואה הגנתית. זה גם לא נכון.
אז אנחנו צריכים לחשוב על איך אנחנו באמת בוחרים, וכל הזמן חושבים על כל טיפול, כל חיסון, כל תרופה, עם, בסטנדרט הזה של סיכון מול תוחלת. אני פשוט רציתי להתחיל עם, עם הרשימה של סוגיות שיש. אני לא אגע בכולם, כי זה באמת רק לענות את, את הכמות של הסוגיות שאפילו אני לא ידעתי כשהתחלתי. הרקע שלי בחיסונים זה משהו כמו מחלה זה רע, חיסון זה נגד מחלה, החיסון זה טוב. זה פחות או יותר היה ההבנה שלי. אבל גיליתי שיש גם סוגיות רפואיות, ויש סוגיות מערכתיות, ויש סוגיות של קשר הון שלטון, ויש סוגיות אתיות וסוגיות פמיניסטיות. אז מדובר בשני חיסונים, גרבסיל וסלבריקס, בטח אתם שמעתם כבר על זה, ובארצות הברית הושר גם גרבסיל 9, שמכסה 9 זנים של HPV. ובמהירות אני רוצה לעבור על זה, על, על, על העקרונות שאנחנו מלמדים סטודנטים ברפואה, על אתיקה, אנחנו מדברים על, על ארבע עקרונות. אחד זה מה שנקרא beneficence, זה עשה טוב, זה טיפול שעשוי לעזור ולשקול יתרונות על הסיכונים. ויש non-maleficence, זאת אומרת, להימנע מנזק שלא לפגוע בבריאותו ובפרטיותו ובחייו ובאיכות החיים של החולה, ובלטינית כל רופא יגיד שבדיה פרימום נון נוקרה, נוקרה, first do no harm. ויש גם את העקרון של אוטונומיה, שזה הכבוד ליכולת קבלה להחלטות על ידי האדם, ועומד בזכות עצמו, אמירת אמת, שזה מאוד חשוב שאנחנו מדברים על חיסונים, והסלמה מודעת כמובן. ויש עניין של צדק חברתי. אתם יכולים לקרוא את זה, אבל מה שהשלישי זה בריאות הציבור, ואנחנו נזכיר גם את העניין של צדק חברתי שמדברים על סרטן הרחם. אז תוכנית חיסונים באמת לאומית חייבת לעמוד בשלושה קריטריונים. הסיכון לחלות חייב להיות מתועד וברור לציבור. וזה מאוד בעייתי, ואני אזכיר את זה אחר כך, מה אנחנו יודעים ולא יודעים על סרטן צוואר רחם, שעד 2007 היה איזה מין מחלה היסטורית בארץ. המחלה חייבת להיות מקושרת לנגיף ובהיעדר גורמים אחרים. היום אנחנו מבינים ש-HPV, הווירוס עצמו, הוא מה שנקרא necessary but not sufficient. זאת אומרת, הוא חייב להיות שם. הרוב, אני לא רוצה להגיד 100%, אבל הרוב המחלות של, של סרטן צוואר רחם חייבות להיות בקשר עם, עם, עם נגיף אחד או אחר. יש, אני חושב יש עכשיו 15 זנים שהם אונקוגנים קשורים לסרטן, יש יותר מ-200 כמובן זנים של HPV, הרוב לא אונקוגנים, לא קשורים לסרטן. וכמובן, אנחנו צריכים לזכור שיש מה שנקרא the second hit, זאת אומרת שיש גם גורמים סביבתיים. אז אנחנו יודעים שסרטן צוואר הרחם מגיע עם עישון, עישון זה גורם סיכון, גלולות זה גורם סיכון, התחלת חיי מין בגיל צעיר, מספר רב של, של בני זוג וכולי. וכל הדברים האלה הם, הם משחקים בהחלטה. והמחלה חייבת להיות גם מקושרת בבירור לדגות בהיעדר דברים, רגע, סליחה, הערוץ של התופעות לוואי, חמורות, הם צריכים להיות כמובן יותר נמוכים מהמחלה עצמה. כן? זאת אומרת שאם אנחנו, יש לנו נגיד תמותה של 1.8 נשים לכל 100,000 כל שנה בארץ מסרטן צוואר רחם, אז אם אנחנו פוגעים אנושות במי שעם איזו מחלה כרונית בלתי ניתנת לטיפול בקרב 3 נשים לכל 100,000, אז אנחנו לא הרווחנו כלום. אוקיי. עוד עיקרון מאוד חשוב, שלעומת תרופות שאנחנו נותנים לאנשים עם מחלות, וכמובן יש את המחלה ויש את התרופה, אז יש את הסיכון של המחלה ויש את הסיכון של התרופה. הסיכון תועלת לגמרי אחר אם אנחנו נותנים חיסון לבן אדם בריא
שיכול להיות שבחיים שלו הוא לא ייחשף בכלל לווירוס. אוקיי? אז זה באמת ההבדל. ולכן אנחנו צריכים להעמיד חיסונים בסטנדרטים יותר גבוהים מזה של תרופות. אוקיי, אז לגבי סרטן צוואר הרחם, השאלות שאנחנו צריכים לשאול זה, האם אנחנו כאן בארץ צריכים חיסון נגד סרטן צוואר הרחם? אז קודם כל צריך לזכור ששיעור סרטן צוואר הרחם בישראל הוא בין הנמוכים בעולם המפותח. וכאן אני רוצה כבר להזכיר את העניין של הספין של משרד הבריאות ושל גם הרבה מאמרים במדיה שמזכירים את הסרטן צוואר הרחם כמספר שלישי, מספר שלוש, שום סרטן אצלנו כתוב שהמספר שלוש בעולם. אני לא חושבת שעם כל הצער לנשים באפריקה, אני לא חושבת שזה מאוד רלוונטי לאישה שגרה בארץ, שאצלה, שזה מספר שלוש בגלל ש88% מהמקרים זה באפריקה, ואצלנו זה משהו כמו מספר 13, בארצות הברית זה מספר 21, אבל כשכותבים שזה מספר השלוש בעולם, אז כמובן זה משהו מאוד מפחיד. וכמובן גם אומרים שכל שנה 280 אלף נשים מתות, אבל לא בארץ, כן? אז זה אחד מהדברים שצריך מאוד להיזהר על העניין של השיעור. ויש כל מיני השערות למה זה. ברית מילה זה אחד מההגנות של בין היהודים וגם הערבים. ואנחנו רואים למשל שבקרב האפריקן אמריקן בארצות הברית יש פחות, הרבה פחות ברית מילה, ואנחנו גם רואים שיש עלייה בקרב האוכלוסייה הזאת, וזה בגלל שיש יותר פשוט כמות הווירוסים שאפשר להעביר כשאין ברית מילה יותר גבוהה. וייתכן, אז אני טוענת שייתכן שחיסון אוניברסלי להורדת התמותה איננה החלטה נכונה למדינת ישראל. אז רוב התמותה בארצות הברית מסרטן צוואר הרחם היא בקרב נשים שלא ביצעו, לא פעם אחת, בדיקת פאפ. בדיקת פאפ זה משטח צוואר הרחם מאוד פשוט, זה ניגוף של תאים, זה לא ביופסיה, פשוט ניגוף של כמו משטח גרון מצוואר הרחם. ואז מושכים את זה, מורחים את זה על זכוכית ושולחים את זה למעבדה, אוקיי? בדיקה מאוד פשוטה. בארצות הברית הביאו בדיקת הפאפ לירידה של 70% בשיעור סרטן צוואר הרחם, אוקיי? עכשיו אני רוצה להראות לכם כאן במהירות שכאן באדום רואים את האחוז של נשים שביצעו פאפ לפחות כל שלוש שנים בזמן האחרון, בשלוש שנים שלפני, ואתם רואים שבמערב ובהרבה מקומות יש באמת כיסוי מאוד טוב, אתם רואים שבדרום מזרח של ארצות הברית רואים שיש פחות אדום, ואתם רואים, זה השיעור של אינסידנס, זאת אומרת שיעור ותמותה, אתם רואים שבדיוק אותן ה-south-east של ארצות הברית יש יותר סרטן צוואר הרחם, וגם יש גם אוכלוסייה רחם, וגם יש גם אוכלוסייה יותר אפריקן אמריקן. שיעור בדיקת פאפ בישראל הם מהנמוכים ביותר בעולם המערבי, ונתון זה מאוד קשה, כי סך הכל הוא נמצא בסל. זאת אומרת שיש לנו ביטוח בריאות ממלכתי, כל אחת יכולה לגשת כל שלוש שנים, אחרי נגיד 25, פעם זה היה אפילו מההתחלה של חיימים, וזה נשען על גיל 21, אבל עכשיו באמת הם העלו את הגיל של ההתחלה ל-25, ואפילו מדברים על זה להתחיל את זה בגיל 30. אבל השיעור אצלנו מאוד מאוד נמוך. אז למה זה? מה, אנחנו אין לנו השכלה, אנחנו יודעים על סרטן? אז קודם כל, כשאני באתי מארצות הברית בשנות ה-80, אני נדהמתי, אני עבדתי עם כמה גינקולוגים ואני ראיתי שהם לא מבצעים פאפ. אז שאלתי אותם, למה אתם עושים פאפ? עוד בארצות הברית אפילו היה פעם בשנה. אז אמרו, אין לנו סרטן צוואר הרחם בארץ, זה פשוט חבל הזמן, חבל הכסף, לא צריך לעשות את זה. והם באמת, ועד היום, אין שום תוכנית לאומית, לא כמו בממוגרפיה, להזמין נשים כל שלוש שנים, לשלוח איזה גלויה, או להרים טלפון, להגיד, היי, כבר שלוש שנים את לא עשית פאפ, את צריכה לבוא. אין תוכנית כזאת,
וניסיתי, שישבתי במספור ועדות וניסיתי לדחוף את זה, להגיד, אני לא מבינה, אז תעשו את זה כל 5 שנים, אבל אני ראיתי שיש מספר קטן, אז היה 50-60 נשים כל שנה, אמרתי, למה אתם מקבילים את זה? זה נדיר ביותר שאישה תמות מסרטן צוואר רחם אם עושים את בדיקת הפאפ. לא אמרו שאנחנו לא כמו אמריקה ואנחנו לא צריכים את זה. עכשיו כבר קופות החולים כן, בדיוק היום במקרה התקשרו אליה. כן. קופות החולים כבר כן התקשרו. מזל טוב סוף כל סוף, כן. לפני שנתיים, כשדיברתי עם בכיר במשרד הבריאות, ואני אמרתי לו, איך אתם עושים את התשדירים האלה של סרטן צוואר רחם, ומילה על פאפ אתם לא אומרים. אז הוא אמר לי ככה, באמת לא ידעתי שהגינקולוגים לא באמת עושים פאפ. אמרתי, אוקיי, נדעתי איפה הוא חי, אבל זה היה, ואנחנו נצא, באמת נצא עם איזה תשדירים על העניין של פאפ. עד היום, אני לא מצאתי, לא שמעתי בשום, ברדיו, ברשת ב', אני לא שמעתי משהו על העניין של פאפ. אוקיי, אז מה היתרון? זה מוריד את האינסידנס ב-70%, ולצערי, אם אנחנו מסתכלים על מה שקרה בארץ, אנחנו רואים שבאמת השיעור של התמותה לא השתנתה, אין שום ירידה, כי אנחנו לא מבצעים פאפ. ויש כמה חסכונות. אחד זה, יש מה שנקרא false positive, ויש גם false negative, ואז לפעמים זה דורש בירור, וזה גם השקעה של כסף, וזה גם חרדה וכל זה, אז אומרים שזה לא perfect, אבל הוא הוכח כיעיל. אוקיי, אז זה לא נמצא, כמו שאמרתי, לעתים רופאים גם התנגדו. אני שלחתי לא פעם, באמת, הייתה לי מישהי שמעשנת כבד עד בת 45, בחיים שלה לא עשתה פעם, אני שלחתי אותה לגינקולוג של הקופה, וביקשתי ממנה ככה לתרוש. אמרתי אפילו, הוא יגלגל עיניים, תבקשי. באמת, היא חוזרת אחרי חולי, שמספרת לי שהוא באמת גלגל עיניים, והוא מתפקח איתה, והוא לא מצליחה וכולי וכולי, ואחרי שהוא היה מתקשר בבעלה גדולה, שהפאפ שלה היה לא תקין, והיא צריכה לעבור קולונוסקופיה וטיפול. אוקיי, אז מה קרה? ב-2007, אוקיי, יש שיווק תחום כניסת החיסון, אוקיי? פתאום, אחרי שאנחנו לא דיברנו על סרטן צוואר רחם בכלל, פתאום ב-2007 אני מתחילה לקרוא מאמרים, שמה שנקרא מובילי דעות, של על כמה זה חשוב לעשות פאפ, וכמה שסרטן צוואר רחם הוא בעייתי מאוד, וכו' וכו'. וכנסים על סרטן צוואר רחם, באמת הייתי מאוד מופתעת. ואז היה גיוס של סלבס בקמפיין של האם אתם יודעים שסרטן צוואר רחם זה מאוד מסוכן, האם אתם יודעים שזה קשור ל-HPV וכו'. ואז גם הגיעו הלוביסטים לוועדה לקידום מעמד האישה, שבאמת על תחת הכותרת של זכויות האישה, הם לחצו על הוועדה לתמוך, ומחוץ על משרד הבריאות, לתמוך בחיסון. והחיסון אושר ב-2007, והקופות סיפקו את זה עם השב"ן, כן? ואז אני התחלתי ככה בדיעבד, ככה לשאול את השאלות, איך זה קרה? איך זה קרה? ויש אישה בשם יפה שירז שכתבה את הדוקטורט שלה באוניברסיטה הפתוחה, אני חושבת שגם היא כותבת עכשיו ספר על זה, אז באמת הקמפיין המבריק של מרק ו-GSK על סרוויקס והגרדסים כדי באמת להכין את הקרקע, ללחוץ על רופאים, לגייס את הסלבס וכולי, כדי באמת שהקרקע יהיה ממש פורה. אבל בדיעבד אני ניסיתי למצוא מי באמת הייתה בוועדה שקיבלה את ההחלטה, ושאלתי גם את הבכיר הזה במשרד הבריאות, מי הם החברים בוועדה ומה הרקע שלהם? כן? יש להם את הרקע שאפשר לקבל את ההחלטה כזאת? זה רופא ילדים רק, או זה אפידמיולוגים רק, או יש גם אונקולוגים, יש גינקולוגים, מה, יש רופאים פנימיים, מה, זה ממש מורכב, זה חוצה את כל התחומים. האם הם לא אינטרסים? אני יודעים שלצערי אין את
את החובה לחתום על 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 שאין לך שום אינטרסים זרים, אין לך שום קשר עם חברות התרופות, כן? זה לא, אף אחד לא אוסף את זה אחר כך, אבל אני לא מבקש את זה, זה מאוד מאוד לקס. האם הוועדה הזאת הייתה רק חותמת גומי של ה-FDA? FDA זה Food and Drug Administration, שמאשרים את החיסון. ואיפה היה הפרוטוקול של הישיבה? רציתי לקרוא, מה היה דיון? מי הציג את הנתונים של היתרונות והחיסונות? ולא מצאתי. דרך אגב, רק מילה על העניין של כל שלטון, אבל בארצות הברית, יחד עם ה-Affordable Care Act של אובמה, הם חקקו חוק שנקרא The Sunshine Law, כן, אור השמש, והמטרה הייתה באמת שכל רופא שמקבל יותר מ$10 כל שנה מאיזה חברת תרופות, חייב להצהיר על זה באונליין, באתר, שכל מטופל יכול לבדוק האם יש לו קשר עם החברת תרופות או לא. וזה מאוד חשוב. אני הזמנתי את שני הרופאים בבריאות הציבור בקולומביה, שבמקרה ביקרו בארץ, והם כתבו גם מאמר מאוד מאוד מבקר על איך הלוגיסטים של החברות התרופות עבדו כדי באמת להכין את השטח עם רופאים. והזמנתי אותם, וכאן באוניברסיטת תל אביב מאוד התרגשו מהביקור שלהם, כי הם מאוד ידועים, והחוג לאתיקה הזמין אותם. ואני חשבתי, טוב, אני יושבת במועצה, לאומית לבריאות האישה של משרד הבריאות, אני אבקש מהמשרד להפיץ את ההזמנה. לא כל האנשים שיושבים במועצה, הרי משהו כזה של באמת, שאנחנו נדבר על אולי להביא חוק כזה לארץ, אולי אנחנו נלמד מהם, ואולי באמת זה יכול להיות הצד הראשון של באמת השקיפות באינטרסים זרים. ולמחרת אני קיבלתי, הם שלחו את זה, ולמחרת קיבלתי הודעה מאחד מהמזכירות, שהיא נאלצת לבטל את ההזמנה. אז אמרתי, אתם מבטלים את ההזמנה? למה? קיבלתי טלפון מהמשרד. אז זה היה אחד מה... זה היה בשבילי נורא אדומה, כשאני מבינה שאני מתחילה להסתבך עם המשרד הבריאות. אוקיי. אז מה שקרה, כולנו כמובן, מי לא שמע את התשדירים האלה? אמא, האם חיסנת את הבת שלך נגד סרטן צוואר הרחם? עכשיו, זה מאוד הפריע לי, כמובן, כי שוב, הם לא הזכירו פאפ, אבל בית זה באמת היה מאוד להפחי. חוץ מזה, זה לא חיסון נגד סרטן צוואר הרחם. עד היום אין לנו שום ברכה על השפעה של צוואר הרחם, זה לוקח 20-30 שנה, אז שאנחנו נראה את ההשפעה, אנחנו מסתכלים על secondary endpoint, זאת אומרת שעל זה חיסון נגד HPV, וחוץ מזה צריך לזכור עוד שלא כל מי שנדבק ב-HPV מפתח סרטן. 90% מהאנשים שנחשפים ונדבקים מ-HPV מתפתחים, מתרפים מהנגיף. וזה מאוד מאוד חשוב לזכור. ומה-10% שאולי כן ממשיכים ומפתחים הבעיות של השינוי בצוואר הרחם, גם CIN2, שזה השלב הבא, גם הם יש 4% מכובד שכן יהיה נסיגה אחורת, ואפילו כשמגיעים ל-CIN3, שכבר רשום הסרטן כבר אוסף את זה, אנחנו רואים שיש גם נסיגה. לכן אי אפשר להגיד שהעניין של ההדבקה של HPV זה אומר סרטן צוואר הרחם. זה מאוד מאוד חשוב לזכור. אוקיי, אז עד אז, אני חושבת ב-2012, אני הייתי מאוד סקפטית, אני אף פעם לא הרופאה הראשונה שרושמת תרופות, ואני לא רוצה להיות האחרונה גם. ובדצמבר 2012 הם אישרו את זה בסל. עכשיו, וגם החליטו להתחיל לחסן את הבנות בכיתה ח'. עכשיו, מאוד מעניין שכשדיברתי אחר כך עם אנשים
שאני מכירה, אז הם סיפרו לי שב-2010 זה גם עלה, ב-2011 זה גם עלה, וזה נדחה. כי הרופאים בכירים התנגדו, אמרו שאין שום הצדקה, וזה חיסון יותר מדי חדש, אנחנו לא יודעים עד כמה שהוא אפקטיבי, אנחנו לא יודעים עד כמה שזה בטוח, והם התנגדו וזה לא עבר. וב-2012 פשוט הם לא הוזמנו, ככה אנחנו מטפלים בבעיה. אוקיי, וגם אני רוצה להזכיר, וזה הפרוטוקול שפתוח לכולם, זה אחד מהטיעונים למה שצריך באמת לספק את החיסון הזה לקהל הרחב, זה בגלל קוט אונקוט הפאניקה של ההורים, שההורים בפאניקה, שרק האנשים עשירים שיש להם את ה-500 ש"ח או 700 ש"ח, הם יכולים, והבנות שלנו תמותנה, וזה לא פייר, ואנחנו מדברים על social justice, כן, והם היו ממש בפאניקה. כמובן, הפאניקה נוצר מהתשדירים ברדיו ובטלוויזיה. וזה בזמן שכמובן כל העניין של חינוך, של, על, על מיניות בריאה, על שימוש בקונדומים, על בכלל, על מחלות, אני נמקדת בבורות כזאת של, של בנות, נורא בנות בעיקר, שגמרו בתיכונים האקדמיים ולא יודעות כלום. לא יודעת מה זה קלמידיה, כשאני שואלת האם היא עשתה את הבדיקה, בדיקה לפני שהיא מורידה את הקונדום, כי הם כבר שנתיים ביחד הם רוצים להפסיק עם הקונדום, אז היא אמרה, כן, עשינו את הבדיקה לאיידס. כן, בדיקה לאיידס זה אחד מ10 דברים שצריך לחשוב עליהם לפני שמורידים את הקונדום. עכשיו, אז כשהתחלתי ככה לבוא ולשאול שאלות קשות ככה בכל מיני מקומות במשרד הבריאות, אז אלה השאלות, התשובות שקיבלתי. אני רציתי לדעת על איזה מאמרים הוועדות ככה הסתמכו כדי לקבל את ההחלטות האלה, ואמרו לי, זה חומר שייך לתהליך פנימי של המשרד, כמובן שאני יושבת במועצה לבריאות האישה. למה אנחנו לא עברנו על הנתונים, על מה שנקרא נתונים גולמים של ה-FDA. אנחנו מדינה קטנה, אפשר לעשות את זה. זה היה הכי טוב. אנחנו לא יכולים לקרוא את כל המאמרים, אוקיי? אז אולי צריך לחשוב על סטודנטים או מישהו שיכול לעזור לכם. וזה היה הכי טוב ביותר במשרד הבריאות. שבאמת התחילתי עשן התחיל לצאת עם האוזניים והתחלתי להתעצבן ואמרתי, אני רוצה לדבר עם האנשים שישבו בוועדה שקיבלו את ההחלטה, אני רוצה לשמוע את הטיעונים שלהם. אם יש לך בעיה עם ה-FDA, עם ה-FDA. אוקיי, בסדר. אז אמרתי, אוקיי, התחלתי באמת לקרוא, מה התפקיד של ה-FDA? אז בניגוד למה שמשהו, רוב האנשים חושבים, ה-FDA לא מבצע ניסויים. אוקיי? הוא רק עובר על הנתונים שהחברות התרופות מספקות לו. כמובן, אתם יודעים שיש בעיה עם זה, כי הנתון הזה לא חשוב, הנתון הזה לא חשוב, הנתון הזה... כמובן, זה לא אמין שיש לך אינטרס שהחיסון שלך יעבור את ה-FDA. יש לי חברה שיושבת בוועדה, שזה הוועדה הסופית לפני שה-FDA מאשר דברים, היא אומרת שכולם עם הפלאפונים שלהם, על כל ה-stock market, ככה ברגע שזה אושר, הם שולחים את זה, אנחנו מדברים על מיליארדים של דולרים שקשורים לזה. אז מתוך הבקשה, למשל, אני אמרתי, אוקיי, איזה דברים היו צריכים החברות, היצרנים, לדבר ל-FDA? כי כמובן, מה שלא הספרתי לכם, שמה שהניע אותי זה שהייתה לי מטופלת עם קשר שחלתי מוקדם מגיל 20. ולא חשבתי, אמרתי, אוקיי, בסדר, זה אחד מ10,000, זה מאוד נדיר, טיפלנו בה וכולי, אבל אחרי שנה עליתי על איזה מאמר של פרופסור שונפלד, שמתאר, שמעלה את השאלה האם יש קשר, יכול להיות קשר, קשר שחלתי והחיסון, והוא תהיה 3 מקרים. ואז באמת חשכו עיניים, פתחתי את התיק וראיתי באמת ששנה קודם כך היא השלימה את הגרדסיל. אז אמרתי, אוקיי, יכול להיות שזה פשוט מקרי, זה לא קשור, מה שנקרא לא cause and effect, ואז אמרתי, אני אעבור מה שה-FDA באמת עשה.
וכתוב כאן שלא צריך, the following do not require reporting, אוקיי? אז אנחנו לא צריכים לשמוע את הדיווח הזה. Menstrual cycle abnormalities. ER visits due to common diseases and physician visits due to common diseases. עכשיו כמובן, אם פתאום יש לה שלושה חודשים בלי וסת, היא לא הולכת להתאשפז, כן? אז הדברים האלה פשוט נפלו בין הכיסאות. אוקיי, אז מה התפקיד של ה-CDC, the Center for Disease Control? אז הם אחראים על מה שנקרא ה-post-marketing surveillance. אחרי שזה יוצא לשוק, אז הם אמורים לעקוב על כל הדיווחים ולעקור כל דיווח של משהו רציני, אוקיי? ואז, טוב, אני דברים, אני רק רוצה להגיד שכשהתחלתי לעקור את ה-CDC ופתחתי את האתר שלהם, ראיתי שיש דבר כזה ב-CDC Foundation. CDC Foundation זה מאוד מכובד, זה כל הכסף שה-CDC משתמש בו, ומי התורמים שלהם? כל החברות תרופות. וג'ולי גרברדינג הייתה המנהלת, המנכ"לית של ה-CDC, שבמשך שבע שנים, הזמן שבאמת הגרדסיל עבר את האישור, וב-2009 היא ירדה מה-CDC ועברה להיות נשיאה של הדיביזיה של חיסונים במרק. אני, את הרגע הזה, אני רוצה לדבר על VAERS. עכשיו, אני לא שמעתי על VAERS עד שהתחלתי לחקור את העניין של ה-HPV, אוקיי? ואני עשיתי כזה סקר מהיר בין כל החברים שלי, בארצות הברית, הם גם לא שמעו על VAERS. אולי יש משהו כזה, אני לא יודע. אין לנו דבר כזה כאן בארץ. יש, אפשר לדווח. עשיתי סקר בקרב שמונה רופאות משפחה מאוד מנוסות, כל אחד ב-20 שנה במרפאה, ושאלתי אותם איפה, אם אי פעם הם דיווחו בכלל על התרופה או זה, אף אחד מהם לא דיווחה, למרות שאנחנו רואים בעיות של תרופות כל הזמן, ושאלתי אותם איפה הם היו מדווחות, ואחד אמרה הקופה, השנייה אמרה לחברה, היצרנים, כולנו צחקנו, ואף אחד לא הזכיר משרד הבריאות. ובאמת, אף אחד לא יודע, לא ידע, כולל אני, שאנחנו צריכים לדווח למשרד הבריאות, איפה זה נמצא, ואיפה זה באתר, ואיך נראה הדף וכולי. אז אתם רואים שהבעיה של מה שקרה תת דיווח היא בעיה מאוד מאוד קשה. עכשיו, VAERS הוא יותר פתוח. זאת אומרת, את מדווחת שם, ואז את יכולה לראות את כל אלה שדיווחו, לא את הדיווחים עצמם, אלא כאילו הסיכום. אבל הבעיה שהם, זה מאוד לא user friendly, זה לוקח המון זמן לדווח, אני דיווחתי, וזה גם לא מספיק אמין, כי את מה שרציתי להגיד הם לא נתנו לי להגיד, כי אתה לא מדבר עם בן אדם, אתה פשוט מדבר מול המחשב. זה מה שנקרא passive reporting system. The passive reporting system זאת אומרת שזה תלוי בנו, שאם יש לנו זמן וכוח ורצון טוב, לדווח. ואם לא, אז לא. ואנחנו לא מקבלים שום הכשרה או עידוד, חס וחלילה, על הדיווח הזה. עכשיו, ה-FDA וה-CDC, לפי חוק, הם אמורים לחקור כל תופעת לוואי רצינית. אבל אי אפשר למצוא את התוצאות האלה. זאת אומרת שאם אני רואה שיש דיווחים 90 מקרי מוות, אין. אני לא רואה שום מאמר, שום דיווח של ה-CDC על זה. עכשיו, למשל, היו על HPV 96 דיווחים של מוות. כי לא היה מספיק אינפורמציה. רק 47 ה-CDC היה יכול לחקור. עכשיו, אם ה-CDC, שזה הגוף הגדול ביותר והכוחני ביותר בארצות הברית, לא יכול בכמעט 50% מהדיווחים של מוות, אז אני שואלת אתכם, איזה מין דיווח אמין יש לנו על הדיווחים של הבטיחות? עכשיו, אז אני רציתי ככה לסכם עם מספר של המלצות. אני חושבת שקודם כל, אנחנו כציבור, אנחנו צריכים לדרוש שקיפות. זה דבר ראשון. זאת אומרת שלא צריך להיות משהו חסוי שגם רופאים וגם הציבור לא, זה עניין של הסכמה מדעת. אנחנו צריכים להיות, כל זה צריך להיות נגיש לנו. זה מאוד חשוב.
ב', אם למשל משרד הבריאות מחליט על המקרה הטרגי של הבחורה הזאת שאני עכשיו בטלוויזיה, שהיא עלולה, שיכול להיות שהיא נפגעה, אני שמעתי שמשרד הבריאות עבר על זה והחליט שאין שום קשר. אז מה אני כרופאה אמורה לחשוב? מה זאת אומרת? מי החליט? מישהו חתם, הוציא נייר, הייתה איזו ועדה עצמאית של רופאים, רומטולוגים, נוירולוגים, גינקולוגים שישבו ובאמת עברו על התיק והחליטו, או סתם זה מה שאומרים לנו. לכן אני חושבת שזה העיקר של הדברים שאנחנו צריכים לדרוש, שא', אפשר לדבר, שכל הציבור יכול לדבר, בינתיים הציבור לא יכול לדבר על תופעות לוואי, ואז למצוא כמה דיווחים דומים יש. וגם צריך ועדה עצמאית שבאמת תבחון את העניין של הקבלת החלטה, למה היא התקבלה, וגם מי אחראי על המעקב של, של אותן תופעות. זאת אומרת, מישהו, זה לא יכול להיות מין איזה קיר משרד הבריאות, שצריך לדעת מי יושב שם, אם יש אינטרסים זרים, אם יש להם קשרים לא בריאים עם החברות התקופות, כדי שאנחנו, הציבור וגם הרופאים, אנחנו נדע שזה, שהעמידה שאנחנו מקבלים זה אני. Okay? תודה רבה.